אז שלום לכולם וברוכים הבאים לסמינר מידול פיזיקלי. בהרצאה הזאת אני אדבר על מידול וסימולציה של מאזנת במטוס, אלירון. אנחנו נתמקד אמנם במערכת בעולם האווירונאוטיקה, אבל אפשר להשליך את זה בעצם על כל מערכת אחרת, אם זה רכבים אוטונומיים, זרועות רובוטיות, צוללות וכו'. אז לי קוראים אסף מוזס, אני יועץ בסיסטמטיקס. אני בא מעולם אווירונאוטיקה ובקרה, אני חי בין היתר גם על מערכות אוטונומיות, רובוטיקה ומידול פיזיקלי שנכיר היום. אז מה שאנחנו נעבור בהרצאה הזו, בעצם אנחנו נכיר בהתחלה את תהליך הפיתוח שנקרא Model Based Design, MBD, תכן מבוסס מודל, שבעצם אנחנו נראה את כל ה-workflow ולאן אנחנו רוצים להתכנס. בחלק השני, אני כבר אצלול יותר לדיזיין של המערכת עצמה של האלירון. אנחנו חילקתי את זה לשני חלקים, אחד זה מידול של החלק המכני, והחלק השני זה של ההפעלות. החלק השלישי, ברגע שיהיה לי את המערכת, אנחנו נדבר על תהליכי אופטימיזציה, ואיך אני יכול ליישם אותם על המודל שתכננתי. בחלק הרביעי אנחנו נדבר על מערכות בקרה. ברגע שיש לי את המערכת, איך אני יכול לסגור חוגי בקרה, לתכנן בקרים, לכוונן אותם ולבצע ניתוחים. ובחלק האחרון בעצם אני אדבר על בדיקות, verification ו-validation, איך אני יכול לבצע בדיקות ברמות שונות ולייצר קוד. אז אני אתחיל מהחלק הראשון, שמדבר בעצם על ה-workflow, על התהליך של Model Based Design, מה זה Model Based Design, ואיך אני יכול לעבוד על פיו. אז כשאנחנו באים לפתח כל מוצר, אוקיי, אז בדרך כלל החלק, השלב הראשון משלב הרעיון זה לבוא ולייצר את הדרישות של המוצר. הדרישות יכולות להיגזר ממאמרים אקדמיים, יכולות להיגזר מדרישות לקוח או דרישות שוק. בעצם את אותן דרישות שבדרך כלל הנדסת מערכת מבצעת או מהנדס בכיר בחברה, בעצם את אותן דרישות מורידים למחלקות השונות. הדרישות בדרך כלל יורדות במקביל, כאן אני תכננתי את זה אחד אחרי השני, כי זה הסדר שאני אציג את זה בהרצאה הזו. בעצם הדרישות הולכות לקבוצות כמו מכניקה, אלקטרוניקה, בקרה, אלגוריתמיקה, סופטוור וכל, כל אחת מה מחלקות האלה יש לה כלים יהודיים משלה, אם זה מכניקה, זה כלי קד, אם זה אלקטרוניקה, כלים כמו פיספייס. ברגע שיש לי את המערכת, אני יכול בעצם לבוא וליישם על זה אלגוריתמים מסוימים, אם זה אופטימיזציה, או אם זה לסגור חוגי בקרה על המערכת עצמה. ולהפסים אלגוריתמים נוספים, אם זה מעולם של image processing, signal processing, אלגוריתמיקה של זיהוי באזורים השונים. ובשלב מתקדם יותר, בעצם לייצר קוד ולייצר בדיקות ברמות שונות, אם זה רמות סימולטיביות, או קוד שיצרתי מאותם אלגוריתמים, שהכוונה כאן קוד, הכוונה היא C, C++, FPGA, Verilog, עבור מערכות System on Chip, קוד עבור PLC, ובעצם כמו שציינתי לבצע בדיקות ברמות השונות. בעצם אם אנחנו מסתכלים בצד ימין למטה, דיאגרמת V, זה בעצם התהליך לפיתוח כל מוצר, כאשר הענף השמאלי מתייחס לפיתוח, מהרעיון עד הגדרה של הדרישות למערכת ותתי המערכות השונות. החלק התחתון מדבר בעצם על אינטגרציה של כל המערכות, והענף הימני מדבר על בדיקות שונות. בעצם התהליך של Model Based Design, אני יכול לבצע כמה שלבים בתהליך הזה. Model Based Design, כשמו כן הוא, המודל הוא במרכז. אני יכול לבוא ולקשר למודל שלי את הדרישות והנתונים שעל פיהם צריך לבצע את התכן, את הדיזיין עצמו. אני יכול לתכנן על פי אותן דרישות. אני יכול לייצר קוד מאותם מודלים שתכננתי, ואני יכול לבצע בדיקות ברמה סימולטיבית, או בדיקות על הקוד או על החומרה. בעצם התהליך הזה של Model Based Design מאפשר לי לבוא ולקדם את שלב הבדיקות
לשלב יחסית מוקדם בתהליך הפרויקט, אני לא חייב לחכות לאינטגרציה, אני לא חייב לחכות למחלקות אחרות, אני יכול כבר להתחיל ולתכנן את האלגוריתמיקה שלי ולבצע בדיקות. ובעצם, אם אני מוצא שגיאה או אי התאמה, דברים כאלה, אני חוזר למודל, מבצע שם את השינויים, ועוד פעם הוא מתחיל את התהליך של יצירת קוד, בדיקות וכן הלאה, לראות שזה תואם לספקים שלי שקיבלתי מהנדסת מערכת. התהליך הזה בעצם הוא לא חד-כיווני של שגר ושכח של דרישות, בעצם אפשר לבוא ולראות אינטגרציה בין מערכות ולראות האם יש לנו בעיה או אי התאמה בין מערכות שונות בתוך המערכת שלי, ואולי אפילו לעלות עד רמה של דרישות ולזהות שם אי התאמה. אז המערכת שאנחנו נתמקד בה היום, כמו שציינתי בהתחלה, זה מערכת אלירון. אוקיי, מה שאנחנו רואים פה זה את מודל המערכת, הוא כולל תת מערכת של החלק המכני בתלת מימד של מערכת המאזנת. אותה אנחנו יכולים לבוא ולמדל במספר דרכים שנכיר היום. יש לנו כאן את המערכות של ההפעלה, אוקיי, אנחנו יכולים לעשות הפעלות מסוגים שונים ולבדוק בעצם את המערכת שלנו מול אותן דרישות ומערכות הבקרה. מצד ימין אנחנו רואים בעצם גם תצוגה בתלת מימד, אוקיי, ככה שאנחנו יכולים לבוא ולראות האם באמת המערכת שלנו אכן מתנהגת כפי שציפינו, וזה בעצם מה שאנחנו נכיר במהלך ההרצאה. אוקיי, אז אני רוצה בחלק השני לבוא ולצלול קצת יותר לעומק על החלק של הדיזיין, איך אני בא ומתכנן את המערכת שלי. אני חילקתי את זה לשני חלקים, אחד זה החלק המכני, של האלירון, איך אני יכול לבוא ולתכנן את זה במספר דרכים. והחלק השני זה בעצם מדבר על ההפעלות. אוקיי, אנחנו נכיר מספר הפעלות, אני אתמקד בהפעלה אלקטרומכנית, אבל כל זה כדי לבוא ובאמצעות כלים למידול פיזיקלי, לתכנן את המערכת של האלירון. אז לפני שאני אצלול לעולם של מידול פיזיקלי, אני רוצה לעשות אישור קו מבחינת הסביבת עבודה. העולם של מידול פיזיקלי עובד בסביבה של סימולינק. אם MATLAB זה קוד, בעצם שפה אלית מהדור הרביעי, שיש לו אנג'ן מחשובי, שם אני כותב את האלגוריתמיקה שלי באמצעות שורות קוד. הסימולינק זה בעצם סביבה של דיאגרמת בלוקים, שיושב על המטלב ומשתמש במנוע המחשובי שלו. בעצם אני יכול לבוא ולמדל, לסמלץ ולנתח, את המערכות שלי ממספר תחומים. הצורת עבודה היא באמצעות דיאגרמת בלוקים, שאני מוצא את המשוואות שאני רוצה לממש, משוואות דיפרנציאליות או משוואות הפרשים, ואז מממש אותם, אם זה במישור הרציף, מישור S, או במישור הבדיד, מישור Z. בעצם העולם הזה התחיל ספציפית מעולם הבקרה, אבל הוא הלך והתרחב לעולמות נוספים, כמו עיבוד אותות, מערכות תקשורת, או בכלל מערכות דינמיות. התהליך הזה וצורת העבודה עם סימולינק הוא מאוד נוח, מכיוון שאפשר ליישם בצורה יחסית מהירה את ה-Model Based Design, אוקיי, את כל הקישור של הדרישות שראינו, את הדיזיין עצמו, ייצור קוד וביצוע בדיקות. אני רוצה להתקדם קצת לעולם של מידול פיזיקלי, אוקיי? לפני כן אני אציין בסימולינק, סימולינק יש לו flow, יש לו אינפוטים ויש לו אוטפוטים, כמו פונקציה רגילה, והוא חסר יחידות, הוא יוניטלס. זה אומר שאני כמפתח צריך לדעת את החמש שעובר לי, מה זה החמש? אם זה חמש אמפר, חמש מילי אמפר. אז בעולם המידול הפיזיקלי, אוקיי, יש לנו בעצם משפחה של כלים שנקראים סימסקייפ. בעצם הסימסקייפ הוא בסיס לעולם של מידול פיזיקלי. הוא מאפשר לנו למדל מערכות פיזיקליות מולטי-דיסציפלינריות מתחומים שונים, כמו מכניקה, אלקטרוניקה, הידראוליקה, מעבר חום. הוא בעצם מכיל בתוכו תתי ספריות מתחומים שונים. בעצם הצורת עבודה עם עולם של מידול פיזיקלי, בניגוד למטלב וסימולינק, שאני צריך למצוא את המשוואות שאני מעוניין למדל אותן, ואחרי זה לממש אותן, אם זה בקוד או בדיאגרמת בלוקים, פה הצורת עבודה היא באמצעות דיאגרמת בלוקים, אבל היא יותר אינטואיטיבית, בגלל שכאן אני לא צריך למצוא את המשוואות בהתחלה ואז לממש אותן, אני מממש אותן ישר. בעצם אני בונה את המודל שהוא משקף את מבנה המערכת הפיזיקלית, ובעצם המשוואות הדיפרנציאליות נוצרות לי בצורה אוטומטית מאחורי הקלעים. הכוונה, אם יש
יש לי עכשיו מעגל חשמלי, הרכיבים שלי, הבלוקים, יהיו רכיבים חשמליים. נגד, קבל, סליל, דיודות, מקור מתח, מקור זרם, הערקה. אם זה מערכת מכנית, אז יהיה לי שם מסה, קפיץ, מרסן, שם ספציפית זה מתחלק למערכות של העתקה או סיבוב. ובעצם יש לי יכולת גדולה מאוד של בעצם גמישות או קסטומיזציה של רכיבים, אוקיי? יש משהו שפה שנקראת Simscape Language, שהיא מזכירה מאוד מטלב מבחינת הקוד שלה, ואני יכול לקחת בלוקים קיימים ולעשות להם קסטומיזציה לצרכים שלי. למשל, אם יש לי נגד, ואני רוצה נגד טרמי, אני יכול לקחת את הבלוק של הנגד ולהוסיף לו את האלפא שזה מקדם החומר, אני יכול להגיד לו את טמפרטורת הסביבה ולייצר ממש רכיבים חדשים. כמו שציינתי, העולם של מידול פיזיקלי בא ומקל עלינו, בגלל שאני בא ומתמקד בסכמה, שאני רואה רכיבים והם יותר אינטואיטיביים, ואני לא צריך למצוא את המשוואות שממדלות את המערכת. הטכנולוגיה הזאת מייצרת לי בעצם את משוואות הדיפרנציאליות בצורה אוטומטית מאחורי הקלעים, והדבר הזה בעצם הוא לא נפרד ממטלאב וסימולינק, הוא עובד יחד איתם. אוקיי, אז אם יש לכם קוד במטלאב, אתם יכולים לעשות לו אינטגרציה ולשלב אותו במודל. אם יש לכם מודלים בסימולינק, אתם יכולים לשלב אותם יחד עם מידול פיזיקלי. הוא לא בא במקום וצריך למדל מחדש, יש לכם דברים מוכנים, אפשר לבוא ולשלב אותם. ציינתי שאפשר לערוך ולעשות קסטומיזציה לבלוקים ברמה של סימסקייפ, שזה הבסיס למידול פיזיקלי. בעצם זה משפחה של כלים, שמה שמטוורקס עשו הם לקחו והרחיבו את היכולות של עולם המידול הפיזיקלי, והרחיבו את זה למספר פתרונות בתחומים מסוימים, שבחלקם אנחנו נתמקד היום. יש לנו את הסימסקייפ אלקטריקל, שזה בעצם עבור מידול מערכות אלקטרוניות, אלקטרומכניות, והיום כבר מידול מערכות זרם חזק. יש לנו את ה-Simscape Driveline, שהוא במקור בא לתת מענה לתעשיית הרכב, אם זה למדל מנועים, מצמידים, מערכות שיקוך, נמצא הרבה גם בתעשיית הייטק, בגלל שיש שם כל מיני מכניזמים מתוחכמים ומתקדמים, שאפשר לנצל אותם, יש שם גם השפעות של ציר פיתול, או מנגנונים נוספים. יש את ה-Simscape Multibody, שבעצם מאפשר לנו למדל מערכות מכניות, שגם בו אנחנו נתמקד בהמשך, ו-Simscape Fluid, שהוא עבור מידול מערכות הידראוליות, מערכות פנאומטיות, פונה יותר להנדסת תהליך, שגם בו אנחנו קצת ניגע מבחינת עולם ההפעלות. אוקיי, אז אחרי שהכרנו קצת את עולם המידול הפיזיקלי, אני רוצה קצת להתקרב למערכת שלנו, לאלירון. אז יש לפנינו את המערכת המכנית של המאזנת, שאנחנו רוצים למדל. היא מורכבת מהמאזנת עצמה, שאנחנו רואים בחלק הימני של הסרטוט. המאזנת מחוברת למטה לכנף עצמה, אוקיי, הציר התחתון, והיא מחוברת בציר נוסף, בחלק העליון, למערכת ההפעלה, שיכולה להיות, שוב, אלקטרומכנית, הידראולית, והיא מחוברת בציר נוסף לגוף המטוס. עוד האיכות, הרפרנס, הוא הזווית של המאזנת, והיא תושווה לזווית המדודה, כדי לסגור את חוגי הבקרה. ואת זה אנחנו נשלוט על ידי התארכות או התכווצות של מערכת ההפעלה. אוקיי, אז בחלק המכני, הסימסקייפ מולטיבאדי מכיל בתוכו תתי ספריות שמאפשרות לי לבוא ולמדל את המכניזם שלי. אז יש לי בפנים תתי ספריות של חוליות, שמאפשרות לי הגדרה של גופים שונים ואנרציות במערכת, ומייד בעיקר לגופים קשיחים, אבל כיום אנחנו יכולים להגדיר תכונות אלסטיות כמו פיתול, כפיפה ומסה משתנה. יש לנו תת מערכת של מערכות צירים, שאנחנו יכולים בעצם להגדיר את מערכת צירים של העולם, מערכות צירים נוספות לייחוס ונקודות פעולה של כוחות או מומנטים. יש לנו תת ספרייה נוספת של אילוצים, שבעצם אנחנו יכולים להגדיר אילוצים מסוג של מרחק בין חוליות, זווית ותנועה לאורך עקומה. ספרייה חדשה שהצטרפה בשנה האחרונה זה בעצם קבלים וגלגיליות, יכולת חדשה שמאפשרת לנו בעצם הגדרה של חיבור של קבלים עם מערכת של גלגיליות. בניגוד למפרקים, דרגת החופש כאן היא לא ניתנת לשליטה. יש לנו עוד תת ספרייה של גירים, תמסורות שונות, אם זה גלגלי שיניים באותו מישור, במישורים אנכיים, גלגל שיניים ומסרק, גלגל שיניים וזחל.
תת ספרייה נוספת של כוחות ומומנטים. ככה אנחנו יכולים להגדיר כוחות פנימיים במערכת, כוחות חיצוניים או מומנטים שנוצרים לי. וספרייה חשובה מאוד, ספריית מפרקים, שמאפשרת לנו בעצם להגדיר את דרגת החופש בין החוליות השונות שיש לנו במכניזם. כאן אנחנו רואים איזו דוגמה קטנה, ואנחנו בהמשך נצלול לדוגמה הרבה יותר מורכבת. דוגמה קטנה שבעצם גוף קשיח שמחובר משלוש חוליות, החלק המרכזי ושני פינים שמחוברים, שבעצם הצורת עבודה מזכירה מאוד סימולינק, דיאגרמת בלוקים. העניין הוא שפה כל בלוק בעצם מייצג לי רכיב. יש לי מספר דרכים לבוא ולתכנן את המכניזם שלי. אחד מהם זה באמצעות קוד MATLAB, שאני יכול לבוא ולתכנן את הקונטור, את הצורה שלי, ובעצם לעשות לו אקסטרוזיה. אפשרות נוספת זה מה שראינו הרגע באמצעות דיאגרמת בלוקים. אוקיי? אני יכול לבוא ולהגדיר את החוליות, את התכונות שלהם, את המפרקים שיש לי בעצם בין כל חוליה לחוליה, שכל מפרק בעצם מגדיר לי את דרגת החופש שלי. ויש לי אפשרות להביא את ההרכבה שלי מסביבת קאד, אוקיי, מתוכנות תכן מכניות, שבעצם היבוא הזה הוא מתבצע בשני שלבים. השלב הראשון, יצא את ההרכבה שלי לקבצי ביניים, אוקיי? הקבצי ביניים הם בעצם, שנוצרים לי, הם בעצם קובץ STL לכל חלק שיש לי בהרכבה, וקובץ נוסף של XML, שמכיל לי את כל הנתונים שהיו לי בהרכבה על כל חלק. זה אומר אם זה מרכזי מסה, אם זה המשקל שלו, הצפיפות שלו, כל הדברים האלה שיש לי במס פרופרטיז בהרכבה, הם נשמרים לי בקובץ XML. אוקיי, אז נוצרים לי בשלב הראשון של האקספורט מהרכבה לקבצי ביניים, קובץ XML אחד וקבצי STL לכל חלק, והחלק השלב השני בעצם לעשות אימפורט לסביבה שלי. בעצם, על פי הקובץ XML והקבצי STL, המערכת שלי מייצרת את המכניזם על פי החוליות, ועל פי האילוצים שיש לי בהרכבה, הוא מייצר את המפרק המתאים. אוקיי, לכן בהרכבה בתוכנות הקאד, יש צורך להביא אילוצים פיזיקליים. זה אומר שחלק מחובר לחלק בהתאם לנתונים שלהם, ולא ביחס למישור שנמצא במרחב. התהליך הזה בעצם נתמך היום במספר סביבות עבודה, אם זה SolidWorks, OnShape, ProEngineer ו-Inventor. בעצם אתם יכולים, על פי מערכת הקאד שלכם, להוריד add-on שהוא חינם מאתר של MATWORKS, ובעצם לבצע את התהליך של היבוא מסביבה של קאד לסביבה שלנו. היבוא בעצם, המודל שנוצר לי, הוא אפשר לבצע אינטגרציה עם מערכות נוספות, אוקיי, שאנחנו נראה גם את זה בהמשך. זה אומר שאם הבאתי את ההרכבה שלי לסביבה שלנו, בעצם נוצרות לי בצורה אוטומטית משוואות התנועה. אותן אני יכול לקחת ולהחיות הלאה, ואז יהיה לי בעצם מערכת שאני יכול לסגור עליה בשלב מתקדם יותר את חוגי הבקרה. אוקיי, אז יש לי כאן דוגמה איך אני בא ומבצע את התהליך של היבוא, אוקיי? אמרתי, אני יכול או בקוד MATLAB או בדיאגרמת בלוקים שראינו לפני כן, או להווה בצורה אוטומטית. אז בצד שמאל יש לי תוכנת CAD שאני יכול לבוא ולהווה אותה לסביבה שלי. החלק הראשון זה לעשות את האקספורט, אוקיי? ולכל סביבת CAD יש תהליכים, אפשר מתפריטים או מפקודות. אני יכול להווה לעשות אקספורט בשלב הראשון, בעצם אני מייצר לי את קבצי ה-STL עבור כל חלק שנמצא לי בהרכבה, ואני מייצר לי קובץ XML, שמכיל, כמו שאמרתי, את כל הנתונים שיש לי במערכת. השלב השני זה בעצם, אמרתי, לעשות אימפורט לסביבה שלי. אז אני בעצם קורא לקובץ XML, ובעצם עכשיו המערכת שלנו עוברת על כל הרשימה וכל הנתונים שיש לי בקובץ XML ומייצרת מודל בסביבה שלנו. אוקיי, אם אני אצור את זה רגע. ככה נראה המודל עכשיו בסביבה שלנו. אנחנו רואים פה בעצם בלוקים שמייצגים לי את החוליות, את החלקים שהיו לי בהרכבה. אני רואה את דרגות החופש שהיו לי ביניהם, וגם אם יש פה דרגת חופש שהיא לא מתאימה, אפשר למחוק אותה ולהחליף בדרגת חופש אחרת. וברגע שאני אבוא ואריץ את המודל,
אוקיי, אז אני יכול לבוא ולראות את המודל שהבאתי מתוכנת הקד בסביבה שלנו, בסביבה של, במקרה הזה, סימסקייפ מולטיבאדי. אוקיי, ומה שאנחנו רואים פה עכשיו במסך זה כבר הסביבה שלנו. הוא נראה כמו הרכבה המקורית. אוקיי, ואם אני אריץ אותו כרגע, אז אנחנו נראה בעצם את האלירון מתנדנד סביב ציר מסוים. הסיבה שהוא מתנהג ככה, כי עדיין לא הכיינו אותו. כרגע יש לנו נקודות ריתום, והוא נתון למשקל העצמי שלו. אוקיי, השלב הבא שלנו בעצם זה לבוא ולהחיות את המודל הזה. שימו לב כאן שוב, שהתצוגה היא nice to have, הכל טוב ויפה. מה שחשוב כאן זה משוואות התנועה. המודל עצמו שהבאנו, הוא מייצג לי את משוואות התנועה של המערכת המכנית. אוקיי, אז התמקדנו על המכניקה, אני רוצה להתקדם ולדבר על ההפעלות שיש לי במערכת. אוקיי, אז אנחנו נראה מספר הפעלות, אני אתמקד בהפעלה אלקטרומכנית. כדי לתכנן את המערכת האלקטרומכנית שלנו במנוע DC דיגיטלי, אז בעצם הבעיה שלנו זה כאן לבוא ולקבוע את הדרישות של המערכת שלנו, של האלירון. הדרישות יהיו, למשל, העומס שהוא צריך לשאת, זה יכול להיות גם זמן לפעולה שלנו. את המערכת אנחנו תכננו עם סימסקייפ מולטיבאדי, ואנחנו נראה את צורת ההפעלה שלנו. בעצם ההפעלה שלנו היא תשלוט על הפרופיל כוח שנוצר לנו מהבוכנה. עכשיו אני אומר בוכנה, אבל זה יכול להיות הידראולי, זה יכול להיות פנאומטי, זה יכול להיות חשמלי, ובעצם ההתכווצות וההתארכות של אותה בוכנה, הם ישלטו לנו על הציר של האלירון. אוקיי, אז אנחנו בשלב הראשון, בחרתי מערכת הפעלה שהיא תהיה מנוע DC דיגיטלי, שבעצם הוא מורכב, אם אני מסתכל על כולו, על, יהיה לו הפעלה של PWM ו-H-Bridge שקובעים לי בעצם את הקצב העבודה ואת הכיוון, אוקיי? ויש לי את הממיר מהחלק החשמלי לאלקטרומכני, שהוא בסופו של דבר צריך לבוא ולסובב לי כאן מערכת של זחלים. עכשיו, יש לי אפשרות לבוא ולמדל את מערכת המנוע במספר דרכים. יש לי אפשרות למדל את זה בסימולינק, ששם כמו שאמרתי, אני צריך לבוא ולמצוא קודם כל את המשוואות שמייצגות לי את מנוע ה-DC שלנו. או אני יכול באמצעות סימסקייפ, שהוא הבסיס למידול פיזיקלי, לקחת רכיבים חשמליים ולתכנן את החלק החשמלי והחלק המכני, או ספציפית בעולם הזה יש לנו גם משפחה של מנועים שנתמקד בהם בהמשך, שאני יכול פשוט לקחת רכיב של מנוע מסוג מסוים ולהגדיר לו את נתוני היצרן. אז אם אני אעבור עכשיו לסביבה של סימולינק, אוקיי, ואני רוצה להראות לכם כאן דוגמה של המנועים השונים. אוקיי, אז כאן יש לי כאן ארבעה מידולים שונים של מנוע ה-DC שלי. אוקיי, הראשון הוא בעצם בסביבה של סימולינק, אוקיי, שכאן אני, כמו שאמרתי, הייתי צריך לבוא ולמצוא את המשוואות שמייצגות לי את המערכת. אז בחלק השמאלי בכחול יש לי את החלק החשמלי, שזה משוואות קירחוף בעצם. בחלק הימני יש לי את החלק המכני, שזה משוואות ניוטון לסיבור, ויש לי כאן בעצם את הקשר שלהם. אז הייתי צריך לבוא ולמצוא את המשוואות שהן ממדלות לי את המנוע, ואז לממש אותן. אפשרות נוספת, אמרתי, זה באמצעות הסימסקייפ, שבעצם אני יכול למדל את החלק החשמלי באמצעות רכיבים עצמם, שיש לי כאן במקרה הזה נגד וסליל, יש לי כאן ממיר אלקטרומכני, ובחלק הימני יש לי בעצם את החלק של האנרציה, של הדמפינג, ובעצם את ההמרה לתנועה סיבובית. או יש אפשרות, כמו שאמרתי, לקחת מנוע מוכן, במקרה הזה DC מוטור, ולהגדיר לו בפנים את נתוני היצרן. אוקיי, שיש לי כאן את החלק החשמלי, או החלק המכני. אחד הדברים שאני מאוד אוהב בעולם של מידול פיזיקלי, זה בעצם את הדוקומנטציה. אוקיי, אז אם אני מסתכל על ה-DC מוטור, הדוקומנטציה לא מראה לי רק מה הבלוק הזה עושה ואיך עובדים איתו, אלא אלו משוואות הוא בעצם מממש מאחורי הקלעים. אוקיי, אז אמרתי, בעולם של
בשלב של סימסקייפ, שזה הבסיס למידול פיזיקלי, אני יכול לבוא ולערוך אותם. מה שמטרוקס עשו, הם לקחו ועשו חבילות לעולמות שונים, עולמות תוכן שונים, והם מידלו את זה כבר. אז ככה שמאוד נוח וקל לבוא ולהבין מול מה אנחנו עומדים ומתמודדים ומה אנחנו משתמשים. זה לא רק באוויר בלוק שעושה, אלא אלו משוואות ומממש. אוקיי, אז אלה למשל שלוש דרכים שאני יכול לבוא ולעשות דיזיין למנוע DC, ובעצם בכולם אני אקבל תוצאות דומות. אוקיי? אז כל אחד עם הנוחות שלו. אני בעצם בעולם של מידול פיזיקלי מאוד נוח לבוא ולהכיר את העולם הזה. אז בואו נחזור למצגת שלנו. אוקיי, אז ציינתי על הדרכים השונות לבוא ולמדל את המנוע עצמו, את ה-DC מוטור שלי, אוקיי, ואותו אני יכול לבוא ובעצם לקשר ל-PWM, שזה משטר העבודה, שגם אותו אנחנו נראה בהמשך, אני יכול לבוא ולבחור איזה צורת משטר עבודה אני רוצה שהוא יהיה בסימולציה, Edgebridge שבעצם יבוא ו... Edgebridge בעצם יאפשר לי לנוע ימינה ולנוע שמאלה בהתאם, וכמו שציינתי, מה שאתם רואים בצד ימין, יש אפשרות לבוא ולקשר את זה עם קוד של MATLAB, עם קודים, מודלים של סימולינק, ואם אנחנו רואים למשל בצד ימין בלוק של סקורפ, אז יש כאן איזה בלוק שנקרא PS ו-S. PS זה Physical Signal, S זה סימולינק, ואז בעצם זה מאפשר לי לעבור ממערכת אחת של מידול פיזיקלי למודלים של סימולינק. אוקיי, אז אני רוצה קצת לצלול יותר לעומק לעולם הזה של הסימסקייפ אלקטריקל. בעצם בתוכו יש לי המון ספריות, זה כלי שבעצם התאחד עם שני כלים שהיו בעבר, אז הוא מאפשר לי בעצם למדל היום מערכות במספר רמות, אם זה מערכות אלקטרוניות או מערכות אלקטרומכניות, ואפילו מערכות זרם חזק. אוקיי, בתוכו יש מספר תתי ספריות, אחת מהן זה ספרייה של סמי-קונדקטורס. בעצם ספריית הסמי-קונדקטור, מלכים למחצה, היא ספרייה שמכילה סוגי טרנזיסטורים שונים בתוכה, אם זה NPN, PNP, IGBT או MOSFET, בעצם מאפשרות לי מיתוג והגברת האות באמצעות בחירה של רמת מימוש של הטרנזיסטור, אם זה מלא או מופשט, ושיטת החישוב. אנחנו יכולים לבוא ולבחון השפעות טרמיות, אוקיי? עבודה בצורה אידיאלית או התחשבות בתלות בחום, שמתפתח לנו ברכיב ואיך הוא משפיע על הסביבה, וכמובן מדידת הפסדים במערכת כתוצאה מרכיבים לא אידיאליים או חום שמתפתח. תת ספרייה נוספת שיש לנו זה בעצם ספרייה של מנועים מסוגים שונים של העתקה וסיבוב, אם זה סטפ מוטור, ליניאר מוטור, פיאזו אלקטרי, ברשלס מוטורס, מנועים סינכרונים, אסינכרונים. בעצם יש לנו מפעילים מסוג של העתקה וסיבוב, שאנחנו בעצם כאן בדוגמה הזאת אנחנו באלקטרומכניקה נשתמש בהם. אנחנו יכולים להשתמש בשימוש מנתונים מטבלאות נתונים או מתוכנות של Final Elements, הגדרת הפסדים חשמליים במנועים שמשפיעים לנו כמובן על הנצילות, לנתח כמובן את ההשפעות הטרמיות שנוצרות לי במערכת, אוקיי, מנוע שעובד לאורך זמן, מייצר לי חום, אנחנו יכולים לבוא ולבחון את ההשפעות האלה וההשפעות של הסביבה, ולבחון את המשטר עבודה, אוקיי, אם יש לי למשל PWM, אם אני באמת רוצה מבחינת כוח מחשובי לעבוד ב-PWM או לעבוד ב-Averaged Values. תת ספרייה הנוספת שיש לנו היא בעצם החיישנים, הסנסורס. היא מכילה חיישנים מסוגים שונים, מכניים, חשמליים, טרמיים. יש לנו בפנים חיישנים אנלוגיים כמו ג'יירו, פוטודייד או חיישנים דיגיטליים כמו אנקודר. אנחנו יכולים לבחור את האפשרויות של הפרמטרים, אם אנחנו רוצים לעבוד לפי זרם מדוד לצפיפות שטף, ואנחנו יכולים להתייחס או להזניח את רוחב הסרט של החיישן, אם אני רוצה שהוא יהיה אידיאלי או אני רוצה שהוא יעבוד בתחום תדרים מסוים. תת ספרייה נוספת זה ה-Op-Amp and Logic. אוקיי, בעצם הספרייה הזאת מכילה בתוכה מגבירים, מהפכים, שערים לוגיים כמו AND, OR. אני יכול בעצם למדל מודלים בי-אווירליים לסימולציה מהירה, אם זה התנהגות זהה למודלים שמכילים מימוש של טרנזיסטורים, מאפשר לי לבדוק מעגלים גדולים בפרק זמן קצר יחסית,
אני יכול לעשות שימוש ב-high level, או לצלול יותר לעומק להתנהגות של המערכת. בעצם, אנחנו גם נראה בהמשך, אני יכול בתחום של הבקרה לבוא ולתכנן את המערכת שלי במספר רמות. אם אני צריך רק לבוא ולהגדיר את הבקר שלי, אם זה מסוג PID, לבוא ולהגדיר את הארכיטקטורה, ואת למצוא, לכוונן אותו, למצוא את ההגברים, או אני ממש רוצה לבוא ולתכנן את המעגל החשמלי שלי, שמדמה לי את אותו בקר. והספרייה האחרונה, ושוב, יש יותר ספריות, אבל לקחתי את העיקריות, זה בעצם ה-passive devices, רכיבים פסיביים כמו נגדים, קבלים, סלילים, דיודות, אני יכול להגדיר תכונות היסטרזיס, אני יכול להגדיר להם אם יעבדו בצורה אידיאלית, או להתייחס לאפקטים פיזיקליים, כמו אזורי רוויה, שטף מגנטי שעובד עליהן, תכונות הזרם ומצבי היסטרזיס, כמו שציינתי. אנחנו יכולים להגדיר את גבולות העבודה וטולרנסים במערכת, וגם פה לבחון השפעות של כשל רכיבים, איך הם משפיעים לי במידה ורכיב מסוים כשל בעבודה. אוקיי, אז אני רוצה לקשור את הדברים שראינו בעצם למערכת הפעלה שלנו. אנחנו התמקדנו במערכת אלקטרומכנית, אוקיי, מערכת חשמלית שמייצרת לי בעצם את המומנט, אבל אני יכול לבוא ולהגדיר לי מספר מערכות הפעלה. אני יכול להגדיר מערכת שאידיאלית מבחינתי, להגדיר את פרופיל הכוחות שאני רוצה להפעיל על החלק. אני יכול להגדיר את זה בצורה הידראולית, זה אומר שאני אגדיר כאן את הבוכנה, אני אגדיר את תכונות הזורם שיש לי במערכת, אני אוכל לחשב את הכוחות שאותם לחצים מפעילים לי על המערכת, במקרה זה על האלרון, או את האלקטריקל, כמו שראינו עד עכשיו, שזה בעצם איזה זרם נותן לי איזה מומנט. בעצם האפשרות הזאת מאפשרת לי לשמור על גמישות בתכן שלי. אני לא חייב לבוא ולמדל ישר את כל המערכת שלי בצורה מדויקת. אני יכול להתחיל ממשהו מאוד גס, כמו פרופיל של כוחות או מומנטים שפועלים לי במערכת, ובעצם לראות איך הוא משפיע על המערכת, וככל שהפרויקט שלי מתקדם, להתחיל לבוא ולבחון מימושים אחרים, אם זה הפעלה חשמלית, ולראות האם באמת זה נותן לי את הדרישות שלי, במקרה הזה מומנטים, או הפעלות הידראוליות, האם אני עובד בעומסים גדולים, אולי מערכת הידראולית היא מספיק, היא תיתן לי את המענה. בעצם אני יכול בשלב הזה לבוא ולעשות הרבה בדיקות ברמות שונות, שהכוונה פה, זה בעצם, אני יכול להגדיר כאן את החיכוכים, אני יכול לראות, להגדיר את הפיזורים במערכת, אני יכול לראות איך המערכת שלי בעצם תתנהג, לא כשהיא אידיאלית, אלא אחרי שנה של עבודה, ובאמת לראות אם היא פועלת ב-worst case scenario. אוקיי, אז פתחתי בזה שהצגתי את הצורה הכללית של תהליך העבודה ב-Model Based Design, וצללנו הרגע לחלק המכני ולחלק החשמלי, שהוא בעצם נותן לי את הפלנט, את המערכת עצמה, אוקיי? בחלק השלישי אני בעצם רוצה לבוא ולהתמקד בתהליך של אופטימיזציה, שהכוונה פה בעצם, זה אם יש לי עכשיו את המודל, אני רוצה למצוא את הפרמטרים שלו, ככה שהוא ידמה בסימולציה לעולם האמיתי. אוקיי, אז אם אני חוזר למנוע DC שלנו, אוקיי, שהיה לו בפנים פרמטרים, שאם אתם ממדלים בלוקים, יש להם בדרך כלל ערכים התחלתיים, ואנחנו רוצים בעצם למצוא את הערכים האלו, שהמנוע שלי בסימולציה יתנהג כמו העולם האמיתי, אוקיי? אז אנחנו כבר נכיר את התהליך הזה, בעצם כאן אני הגדרתי כאן 5 משתנים, אם זה ה-R שזה ההתנגדות, אל זה ההשראות, יש לי את האנרציה, החיכוך וה-Back EMF שלי, ובעצם אני יכול לבוא ולמצוא את הערכים שהמודל שלי בסימולציה של המנוע במקרה הזה יתנהג כמו הדבר האמיתי. ברגע שעשיתי את זה, עכשיו אני יכול לבוא ולהשתמש בו בעוד מודלים אחרים, בכלל בפרויקטים נוספים, כי אני יודע שעכשיו המודל הזה הוא הדבר האמיתי מבחינתי. אז איך התהליך הזה נראה? אוקיי, אז לפני כן אני רוצה לפתוח את המודל ולהריץ אותו, ואחרי זה אני אחזור לשקופית. אוקיי.
אוקיי, אז יש לנו כאן את המודל עצמו של המנוע שראינו מקודם, יש לנו את ה-DC מוטור עצמו, יש לנו כאן את ה-PWM. בעצם, אני, בסביבה של סימולינק, אני אגדיר את האופטימיזציה שלי באמצעות תפריטים. בואו ניתן לו לרוץ ונחזור למצגת שלנו. אוקיי, אז התהליך של האופטימיזציה, הוא בעצם מכיל, הוא מורכב ממספר שלבים. אוקיי, קודם כל, השלב הראשון אני אבוא ואתען את הנתונים, שאיתם אני אעשה את ה-estimation, את השיערוך. בעצם כאן אני אגדיר את פונקציית המטרה, למה אני רוצה שהתוצאות של הסימולציה שלי יתקרבו. אוקיי, אז במקרה הזה הנתונים האלה יכולים לבוא מסימולציה אחרת, יכולים לבוא מסימולציה חיצונית בכלל, מקריאות של המנוע, אני יכול לקחת אותו במעבדה, להגדיר לו פרופיל של אינפוטים ולמדוד את האוטפוטים. אז אני יכול לטעון את הנתונים, אני אגדיר בעצם את משתני התכן, במקרה הזה זה המשתנים שאותם אני רוצה למצוא, מה שראינו מקודם, R, L, K, כל אלה. אני אגדיר את התחומים שלהם להתכנסות. אוקיי, אם אנחנו מדברים פה על רכיבים פיזיקליים, בדרך כלל ההגדרה היא מינוס אינסוף עד פלוס אינסוף, ערכים פיזיקליים הם כמו נגד, אז הם צריכים להיות חיוביים. אז אני יכול להגיד לו תחום התכנסות ולהקל בעצם על המערכת. אני יכול, אחרי שהגדרתי את משתני התכן, פונקציית המטרה, אני יכול להגדיר את והגבולות שלהם, אני יכול להגדיר את האלגוריתם שאני רוצה ליישם במערכת. יש אלגוריתם של אופטימיזציה שהם לוקליים, שבעצם אני נותן תנאי התחלה או נקודות התחלה, והוא מתכנס לי לפתרון הקרוב ביותר. ויש אלגוריתמים שהם גלובליים, שהם בעצם מאפשרים לי לבוא ולמצוא פתרון, לצאת ממנו ולחפש פתרונות נוספים, עד שהוא מוצא לי את הפתרון הגלובלי. ובעצם החלק האחרון זה לבוא ולבדוק את התוצאות. אוקיי, קיבלתי עכשיו התכנסות לפתרון מסוים, אני רוצה לקחת את אותו פתרון וליישם אותו במודל שלי, לראות אם אכן הוא מקיים את מה שביקשתי, או אולי בטעות נפלתי לפתרון קרוב. אז אם אני חוזר עכשיו למודל שלי, אוקיי, אז הרצתי פה עכשיו את האופטימיזציה, כאן אנחנו יכולים לראות בצד שמאל את משתנה התכן שלי, אוקיי? כאן באמצע, בוא נגדיל את זה מעט, אנחנו יכולים לראות, בעצם בכחול, יש לנו את הפונקציית המטרה שלנו, שזה בעצם המדידות שהיה לנו של המנוע במעבדה, ובכתום אנחנו יכולים לראות בעצם את האות שלי בסימולציה. אוקיי, בצד ימין אני יכול לראות את ההתנהגות של הפרמטרים, לאן הם הולכים, האם יש לי התכנסות או התבדרות, ויש לי פה חלון נוסף שמאפשר לי לראות האם המערכת שלי מתכנסת או מתבדרת. זה בעצם פונקציית העלות שלי. אוקיי, זה בעצם גודל השגיאה שלי. ואני כאן רואה שבעצם השגיאה שלי הולכת וקטנה. אוקיי? אז אם אני אצור את תהליך האופטימיזציה, ונעבור ישר לתוצאות, אז אני אתן עכשיו את התוצאות הסופיות ואני אריץ את זה. אוקיי, וכאן אנחנו יכולים לראות בעצם את בכחול, כמו שאמרתי, אנחנו יכולים לראות את פונקציית המטרה שלי, זה המדידות מהמנוע, ובכתום אנחנו יכולים לראות את התוצאות שלי או התנהגות של המנוע בסימולציה. אוקיי, אז אנחנו רואים כאן שאחרי מספיק איטרציות, קיבלנו כאן אות של מנוע שמדמה לי את הדבר האמיתי. אוקיי, בוא נחזור למצגת שלנו. אוקיי, אז אנחנו ראינו את תהליך האופטימיזציה, אוקיי, ובעצם אנחנו ראינו שאנחנו יכולים בצורה יחסית קלה ומהירה לבוא ולהשוות את הנתונים שלנו, אם זה נתונים מסימולציות אחרות שלנו או סימולציות חיצוניות. אנחנו יכולים לכוונן את בצורה אוטומטית יחסית, אנחנו עושים את הקונפיגורציה, את ההגדרה, לפני בוחרים את משתנה התכן, פונקציית המטרה, את הגבולות של משתנה התכן, ואת האלגוריתם שאנחנו רוצים ליישם,
ונקודה שלישית ומאוד חשובה, אנחנו יכולים לזהות רגישויות במערכת שלנו. אוקיי, אם אנחנו במקרה הגדרנו טולרנסים גדולים מדי או קטנים מדי לפרמטרים מסוימים, אוקיי, או אולי קומבינציה של פרמטרים מסוימים, אנחנו יכולים לראות בתהליך האופטימיזציה, האם הם משפיעים על... איך הם משפיעים על המערכת, ואם אנחנו אולי צריכים לשנות אותם, להפוך את הטולרנסים שלנו ליותר הדוקים, זה אומר להקטין אותם או להגדיל אותם, למשל. אוקיי, אז תהליך האופטימיזציה הוא בעצם תהליך שמצריך הרבה כוח מחשובי, בגלל כמות הריצות הגדולה, ובעצם ניתן לבוא ולהאיץ ביצועים, במקרה הזה אם זה ניתוחי רגישות או מונטה קרלו, במספר דרכים. אז יש לנו אפשרות ברמה, נקרא לזה הבסיסית, לבוא ולנצל את הכוח המחשובי שיושב לי על הדסטופ, על המחשב, על הלפטופ שלי. בעצם אני יכול לבוא ולהשתמש במספר ליבות כדי לבצע את האופטימיזציה, את האיטרציות האלה. בפועל מה שקורה, על כל ליבה שפיזית שיש לי במערכת, עולה לי סרוויס, ובעצם בגלל שהריצות שלי הן בלתי תלויות, אני יכול בצורה הזאת להריץ מספר ריצות על מספר קורים, ליבות שונות במערכת, וככה להאיץ את הביצועים. אפשרות נוספת זה בקלאסטר של מחשבים שיש בארגון. אוקיי, הרבה מחשבים לא תמיד פעילים, אוקיי, אם זה שעות העבודה או גם אם זה משמרות, יש פרק זמן במהלך היום שהם לא פעילים. אז יש אפשרות לקחת ולנצל את המשאבים שיש בארגון, ובעצם להשתמש גם בליבות בקלאסטר שיש לי בארגון, אם זה רחבת מחשבים או אצל משתמשים אחרים. וכמובן, אפשרות נוספת זה בעצם עבודה בענן, ששם אתם מגדירים את המשאבים שאתם רוצים להשתמש בהם, מגדירים את האלגוריתמים ונותנים לו לרוץ עד שאתם מקבלים את הפתרון. אז אלה בעצם מספר רמות שאפשר להאיץ ביצועים מבחינת ה... האופטימיזציה, אוקיי, אם זה ניתוחי רגישות שוב, או ניתוחי מונטה קרלו שמצריכים הרבה ריצות פרט לריצה הנומינלית שלנו. אוקיי, החלק הבא שאני רוצה להתקדם אליו זה בעצם מערכת הבקרה. עד עכשיו דיברנו על המערכת עצמה, על הפלנט. אוקיי, אני רוצה לדבר על מערכות הבקרה. אוקיי, אז ברגע שיש לי את הפלנט, אני יכול... לבוא ולתכנן את מערכת הבקרה שלי במספר דרכים. אני יכול לתכנן את הארכיטקטורה שלו מסימולינג בסיסי, או לקחת בלוק PID ולכוונן אותו. יש לנו היום מספר GUIs, apps בעצם, אפליקציות שאנחנו יכולים לבוא ולכוונן, כאן אנחנו רואים רק אחת מהם, שאני יכול לבוא באמצעות בר ידנית, לבוא הן במישור הזמן או במישור התדר, לבוא ולכוונן את את הבקר שלי, או אני יכול ליישם עליו גם כן את אותו תהליך אופטימיזציה שראינו הרגע, על סביבה של הבקרים. התהליך יהיה אותו תהליך. אני אגדיר את משתנה התכן שלי, שבמקרה הזה אם יש לי בקר PID או ממשפחה של PID, אז אני אגדיר את משתנה התכן כ-KP, KI ו-KD. אני אגדיר את פונקציית המטרה שלי, אוקיי? שאני יכול להגדיר את זה הן במישור הזמן או במישור התדר, בעצם זו הצורה שאני רוצה שהמערכת שלי תתכנס אליה, יש לי מספר goals שאני יכול להגדיר או אחת או מספר מטרות להתכנסות, ואני אגדיר את האלגוריתם להתכנסות. אוקיי, אז התהליך הוא אותו תהליך, עולה על מיושם על עולם הבקרה. כאן הבאתי איזו דוגמה קטנה של מנוע DC, יש לי בעצם שני חוגי בקרה, אחד על הזרם, החוג הפנימי, ועל ה... על המהירות סיבוב בחוג החיצוני שלו, וכאן במקרה הזה, כשהוא רק הבאתי ומידלתי אותו, יש לי שתי בעיות. יש לי בעיה אחת שהוא לא מגיע לערכים המתאימים בזמן מתאים, ובית, יש לי הרבה אוסילציות ברגע שיש לי שינוי. יש לי כאן שני שינויים, אחד זה הכנסה של סטפ לפעולה, והשני זה הכנסה של עומס אחרי 6 שניות. בעצם אני יכול לכוון את חוגי הבקרה בצורה איטרטיבית. אם אני מתחיל מהחוג הפנימי, אני יכול להכניס, במקרה הזה יש לי בקרי PI, אז את KP ו-KI ידנית, או אם יש לי כלים לאופטימיזציה, אני יכול לעשות טיון. זה מה שראינו מקודם, את הממשק, האפ, הגרפי, שאני יכול לבוא וידנית, לבוא ולשחק ולכוונן את הבקרים שלי עד שאני מרוצה מהתוצאה. אני יכול לעשות את זה גם מספר פעמים בצורה איטרטיבית ידנית עד שאני מתכנס למשהו שאני רוצה. אני יכול להשוות גם את
לנתח מבחינת, אם זה במישור הזמן או במישור התדר, את הפרמטרים השונים, אם זה gain margin, phase margin, אם זה במישור הזמן, rising time, settling time, overshoot, שאני, הכל זה trade-off כמובן, כן, כמה אני רוצה שהמערכת שלי תגיב במדויק או מהר, וברגע שכיווננתי את זה, אז אני עושה לו בעצם update לבלוקס, הערכים עצמם, KP ו-KI במקרה הזה, הם מעודכנים, ואני יכול ללכת לחוג הבקרה השני, במקרה הזה החיצוני על המהירות סיבוב, התהליך הוא שוב אותו תהליך, שיש לי כאן כמובד את הטרייד-אוף, ברגע שאני, נקרא לזה, מאושר מהתוצאות של המערכת שלי, אז אני אוכל להמשיך הלאה. שימו לב כאן, היו לי שתי בעיות, אחד זה אוסילציות קטנות בזמן שיש לי שינוי, שהחוג הפנימי יפתור לי את זה, ובעצם את החוג החיצוני, שכמה מהר המערכת שלי מגיבה. וכאן אנחנו רואים שהמערכת שלי, גם לאות עצמו הראשוני, המדרגה, וגם לעומס שהכנסתי, כבר אין לי את האוסילציות, ובאמת הוא תיקן בצורה מהירה. אוקיי, עוד יכולות שיש לי מבחינת תכן הבקרה, אוקיי? אז יש לי בעצם את הסיסו טול, שמאפשר לי לעשות דיזיין, תכן של בקרים, הן במישור הזמן והן במישור התדר. אני יכול להגדיר את זה, לעבוד לפי כתבים ואפסים, למשוך אותם גם ידנית, או להגדיר אותם איפה הם שיהיו. אנחנו ראינו לפני כן שימוש בכלי ממשק, שנקרא PID Tuner App. מטרוקס הכניסו בגרסות האחרונות בעצם יכולת נוספת לבוא ולכוונן את הבקרים, יכולת שנקראת Frequency Response Based, בעצם היא עובדת בצורה של שתי איטרציות, שהיא בעצם מפעילה בפני תהליך אופטימיזציה, מאוד, היא עושה, בפועל אני צריך להכיר קצת את האות, אז מכירים לו בעצם זמן התחלה, זמן סיום, את האוברשוט שאנחנו רוצים, את הבנדוויץ, את הרוחב סרט שבו הוא פועל, ובפועל מה שהמערכת עושה, היא בודקת מגוון של תדרים באותו תחום של רוחב הסרט, כדי לראות איך המערכת מגיבה. היכולת הזאת באה לענות, ה-frequency response based, באה לענות עקב מידול של מערכות פיזיקליות עם סימסקייפ, כי שם המערכת היא בפועל מסדר גבוה יותר, יותר קרובה למציאות, אבל לכן היא רגישה יותר לרעשים. יש לנו אפשרות למדל או לתכנן חוגי בקרה, שמשהו נקרא בצורה של אונליין. אם יש לי עכשיו את המערכת פיזית ואני לא רוצה למדל אותה, אני יכול לתכנן את חוגי הבקרה שלי ולכוונן אותם על פי המערכת האמיתית. כאן אנחנו רואים דוגמה של מערכת לגו עם ארדואינו שיושב עליה, ואנחנו יכולים לבוא ולכוונן את זה. מאוד נוח, כי לא צריך לבוא ולמדל את המערכת. מצד שני, החיסרון שלה שעובד רק על חוג בקרה אחד. אז הוא נותן איזה מענה ראשוני, אבל מערכות הרבה יותר מורכבות, צריך לבוא ולהמשיך הלאה. מבחינת הטכן, זה אומר לעשות את זה בצורות של איטרציות, על חוגים שונים. מבחינת עולם הבקרה, יש לנו עוד הרבה פתרונות בתחום הזה. יש לנו את ה-Robust Control, שהוא בעצם מאפשר לנו למצוא את ההגברים הרלוונטיים של הבקר שלי, תוך התייחסות למקרה הגרוע ביותר, ה-Worst Case Scenario. אנחנו יכולים בעצם להגדיר טולרנסים על פרמטרים שונים במערכת. הטולרנסים יכולים להיות על המערכת עצמה, הם יכולים להיות על מקדמים פיזיקליים, כמו למשל, במקרה שלנו דוגמה היא מערכת אווירודינמית, אז על מקדמים אווירודינמיים, כל פרמטר שיש לי במערכת. בעצם הוא מוצא לי את הקומבינציה של ה-Worst Case Scenario, והוא מוצא לי את ההגברים המתאימים לאותו מקרה. יש לי את ה-Model Predictive Control, אוקיי? זה צורת בקרה ששונה מה-PID, ה-PID עובד לי עם מגברים של KP, KI, KD, ושוב, שאני אומר PID, הכוונה כאן בקרים מאותה משפחה. ה-Model Predictive Control הוא בעצם בקרה שעובדת בצורה שונה. יש בפנים בעצם את הקונטרולר, ויש בפנים מנגנון של אופטימייזר, הוא עובד בצורה של שני ערוצי פרדיקציה, אחד פרדיקציה להתנהגות של המערכת עצמה, והשני זה פרדיקציה לבקר, תחום שחזק מאוד בתעשיית הרכבים האוטונומיים, בגלל שהוא נותן מענה למערכות מיימו, ויכולת שנכנסה בשנה האחרונה, זה בעצם ה-reinforcement learning, או למידת חיזוק, שהיא סוג של לימוד מכונה, שהיא בעצם מאמנת סוכן
על ידי ניסוי וטעייה, טרייל אנד ארור, תורי אינטראקציה עם הסביבה שבה היא פועלת. במקרה הזה הסביבה שלנו זה המערכת הרובוטית. אוקיי? אז זה גם reinforcement learning, מענה שחזק מאוד בעולם הבקרה, במיוחד בתקופה האחרונה. אוקיי, הנקודה האחרונה שאני רוצה לגעת זה בעצם הייצור קוד ובדיקות, ה-verification and validation. אוקיי, זה מבחינת עולם הבדיקות, אוקיי, אנחנו יכולים לבצע בדיקות במספר רמות, אנחנו יכולים לבצע בדיקה ברמה סימולטיבית, אנחנו מגדירים בעצם בדיקות עבור המודל שלנו בסימולציה, בסימולי כמו בדיקה של כיסוי, האם הם הגענו לכל תתי המערכות והרכיבים שיש לנו במודל, או שישנם אזורים שלא נכנסנו אליהם, האם הבלוקים כמו רוויה או סוויצ'ינג, האם עברנו והאם עברנו בכל האפשרויות שלהם, יש לנו אפשרות לעשות בדיקות ברמות שונות, אוקיי, סיל, פיל והיל. ציינתי בתחילת ההרצאה שאפשר לייצר קוד מהמודלים שלנו, מה המשמעות שלו, מה המשמעות של לייצר קוד למודל של רובוט, לעומת מודל של בקרה. אז אני יכול לבצע את הבדיקות, אמרתי, ברמה סימולטיבית, אני יכול לייצר מהן קוד C, C++, תלוי מה הטארגט שלי, ולבדוק את הקוד שנוצר, את הפלטים שלו מול הפלטים של הסימולציה, שזה סיל, Software in the Loop. אני יכול לבצע פיל, שזה Processor in the Loop, ולקחת את אותו קוד שנוצר, להוריד אותו לטארגט מסוים, לחומרה מסוימת, ולראות, להשוות את הפלטים שלו מול הסימולציה. ואפשרות נוספת זה היל, Hardware in the Loop, זה בעצם לקחת את הקוד ולבדוק אותו על מחשבי real time. אוקיי, וכאן אנחנו, כבר אני אגיע להראות את ההבדלים השונים. אוקיי, מה המשמעות של ייצור קוד ממודל של רובוט? אוקיי, אז אם אני רוצה להתמקד קצת על עולם של היל, Hardware in the Loop, אוקיי, או בכלל עבודה ב-real time, אז יש לנו בעצם את Matrox עובדת עם חברת SpeedGoat, שמפתחת מחשבי real time, שהם קסטומיזציה, על פי דרישות הלקוח, כשאני אומר קסטומיזציה, זה אין מבחינת חומרה, זה אין מבחינת פרוטוקולים. בעצם מחשב real-time, בניגוד למחשב PC רגיל, הוא יהודי לאותו עבודה של סרוויס, שאם במחשב PC רגיל יש לי סרוויסים נוספים של מערכת ההפעלה ושל ה-Outlook, ואם אני עושה פעולות ברקע, פה הוא יהודי לאותה פעולה, אני יכול לחלק את זה למספר אפשרויות, אחד זה heal, hardware in the loop, אם למשל יש לי את הרובוט ויש לי את הבקר במודל, אבל הרובוט שלי בפועל הוא עדיין בייצור, או יש לי אותו ואני לא רוצה לפגוע, אבל יש לי את המודל של הרובוט. אני יכול לייצר קוד מהמודל של הרובוט, להוריד אותו למחשב real time, ובעצם לעבוד מולו. המחשב real time ידמה לי את הדבר האמיתי. אוקיי, אני אעשה את זה שוב, או שהרובוט שלי למשל עדיין בייצור, או שהוא לידי, אבל אני לא רוצה לפגוע בו גם לא בטעות. המטרה שלי זה לבוא כמה שיותר מוכן לדבר האמיתי. אפשרות נוספת זה ה-RCP, זה Rapid Control Prototype, שהיא בעצם באה ומאפשרת לי לבוא ולכוונן את הבקרים שלי מול המערכת שלי בפועל. אוקיי, זה יכול להיות הרובוט עצמו, זה יכול להיות מודל של הרובוט שייצרתי קוד והורדתי אותו למחשב real time. בעצם כאן אני יכול לבוא ולכוונן את הבקרים שלי בצורה פשוטה ומהירה, ולא כל פעם לבוא, לייצר קוד ולצרוב אותם, לצרוב אותם על הבקר שלי. וכמובן, יש אפשרות אחרונה, זה בעצם stand-alone, מה שציינתי מקודם, זה לקחת ולהריץ על המחשב את הסימולציות השונות, כדי להשתמש במשאבים של אותו מחשב. אוקיי, אז כאן יש לי דוגמה, כי הדוגמה שאנחנו התמקדנו בה, זה מערכת רובוטית, אבל זה היה אלירון מעולם התעופה, אז בעצם אני יכול לבוא ולקחת את זה שלב אחד קדימה, יש לנו את כלי האירוספייס, שבעצם באים ומאפשרים לי למדל מערכת אווירודינמית, אוקיי, שבתוכה יש שם תתי ספריות שמאפשרים לי להגדיר מפעילים לינאריים ולא לינאריים, להגדיר מערכות של דחף, כוחות ומומנטים אווירודינמיים, להגדיר את הסביבה, אוקיי, אם זה אטמוספירה, גרביטציה, רוחות, חישוב משוואות תנועה, אם זה בטרידוף או בסיקסדוף, ויש שם ספרייה של מכשירי תעופה, שאני יכול לבוא ולראות את המדדים שלי בעצם, וכמובן יכולות של GNC, אוקיי, Guidance, Navigation and Control, הנחיה, ניווט ובקרה,
אז אני יכול למדל את המערכת שלי האווירודינמית עם הכלי האירוספייס, אבל אם אני ספציפית רוצה לבוא ולקשור את זה לאלרון שלנו, אז אני יכול לתכנן את פרופיל הכוחות שלי באמצעות האירוספייס ולראות איך הוא משפיע עם המודל המכני שלי, שראינו בהרצאה הזאת. אוקיי, בנוסף אני יכול גם לראות איך המערכת שלי באה ומתנהגת בעצם גם עם הסביבה. אז זה אומר עם סימולטורים. יש לנו את הסימולינג 3D אנימיישן, שמאפשרים לי לבוא ולבחון את המערכת שלי בסביבה פיזיקלית, או יש את האפשרות עם הפלייט גיר, שבעצם בא ומאפשר לי לראות את המערכת בסביבה קצת יותר מציאותית. אוקיי, בדוגמה הזאת בעצם אנחנו באים ומגדירים כאן פקודה לאלירון שלי, אוקיי, ואני רוצה לפנות ימינה או שמאלה, ואיך המערכת שלי בפועל מגיבה, אוקיי, בהתאם לכוחות, בהתאם למומנטים שפועלים לי על אותו חלק מכני. אוקיי, אז אני חוזר עוד שוב לדוגמה הראשונית שלנו, למודל המערכת. אוקיי, אז אמרנו, מודל המערכת שלנו יש לו את החלק המכני של המאזנת, שבמקרה הזה אנחנו הבאנו אותה מתוכנות CAD. המערכת המכנית היא מתחברת ישירות למודל מערכת ההפעלה, שהוא יכול להיות קינמטי, חשמלי, הידראולי. המערכת שלנו היא מכילה גם את מערכת הבקרה, אוקיי? ואנחנו יכולים גם להגדיר את הסביבה הבאה היא עובדת. למטה אנחנו יכולים לראות פה בעצם את סוגים שונים של בקרה שאנחנו עושים לדיזיין. כמו שאמרתי, אנחנו כבר נראה את זה, אבל אני יכול לתכנן את זה בסימולינק, אני יכול לקחת בלוק PID מהמשפחה הזאת, רציף או בדיד, ולכוונן אותו, או אני יכול ממש לבוא ולתכנן את הרכיבים של הבקר שלי. אוקיי? אז אני רוצה ללכת לסימולינק ולראות את המודל שלנו. אז ככה נראה המודל בסיום. יש לי כאן את החלק המכני, שאם אני אצלול לתוכו, אני יכול לראות פה בעצם את החלקים ואת המפרקים השונים. הצורה שאתם רואים פה בעצם, אמרתי שאני מהווה מהרכבה של CAD, אז הוא מייצר לי קבצי STL, שזה עבור הצורה של החלק, והוא מייצר לי קובץ XML, שהוא מכיל לי בתוכו את הנתונים. אז אם אני אכנס אליו, אני רואה שזה כאן From File, ואם אני אלך לאינרציה, אני רואה כאן שהוא לוקח את זה מאיזה סוג נתונים של, שנראה כמו structure, שאני רואה כאן את המס, קום, מול, פול, ויש כאן, אנחנו רואים את החשיבות ליחידות, אבל את כל הנתונים האלה הוא בעצם בא ולוקח מהקובץ XML, שאמרתי שמכיל את כל המס פרופרטיז שהיו לי בהרכבה. אוקיי? אז יש לי כאן בעצם את החוליות, יש לי כאן את המפרקים, אם אני אלך למערכת ההפעלה, כאן אני יכול לבוא ולבחור אותה מספר סוגים, אוקיי? אם זה מערכת אידיאלית של הכוחות, אם זה מערכת הידראולית או מערכת חשמלית, שכאן אם אני הולך לאידיאלי, אז כאן אני בעצם רק בא ומגדיר את הכוחות השונים. אוקיי, אפשרות, אמרתי, לבקרה מסוימת שנמצאת פה, זה באמצעות בקר PID, שאני יכול לבוא ולכוונן אותו, להכניס את הערכים ישירות. אם אני אלך למערכת הידראולית, אוקיי, אז המערכת עצמה, רגע, אני שים אותו הידראולית, אוקיי? אם אני אלך למערכת ההידראולית, אז כאן זה משהו שעובד בצורה של, אמרתי, בוכנות של זורמים שיש לי במערכת, של סוגי שסתומים. אוקיי, אז פה אני רואה בעצם כאן את הפיסטון עצמו, את הכוח שנוצר לי. כאן אני רואה את דרגת החופש לעולם, לחלק המכני, וכאן אני רואה בעצם את השסתומים, שזה המערכת הפעלות. מאיפה אני טוען את הלחץ, מאיפה אני פורק את הלחץ. אוקיי? ואם אני הולך לחלק החשמלי, אוקיי, שבו אנחנו התמקדנו היום, אז אני יכול לבוא ולראות פה את המנועים עצמם, אוקיי, כאן יש לי במקרה הזה מנוע עם זה המנוע עצמו, יש לי כאן את ה-PWM ו-H-Bridge שלו, יש לי כאן את מערכת הבקרה שלו, אוקיי, שכאן אני בחרתי את הכל חשמלי, וגם פה אני יכול לבוא ולבחור האם הוא יהיה באמצעות סימולינק, אוקיי, ומה שאני רואה כאן זה הכל באמצעות סימולינק, או אני יכול לבוא ולבחור האם אני רוצה לראות את זה באמצעות מעגל חשמלי. אוקיי, בואו רגע אני אשים אותו קצת יותר יפה, אם אני אשים אותו פה סירקט. אוקיי, כל פעם שאני מחליף פה זה משהו שנקרא variant system, שאני יכול לבוא ולמדל את אותה מערכת במספר צורות ולהחליף בצורה מהירה יחסית. אז אם החלפתי עכשיו לסירקט ואני אלך אליו,
ברגע שאני אלך לקונטרול עצמו של המנוע ועכשיו לסירקט, אז ככה הוא נראה. אוקיי, זה מהספרייה של הסינסקייפ אלקטריקה, שאמרנו שיש לנו שם תת ספרייה של מגברים, מהפכים, אז ככה יראה הבקר שלי, אם הייתי בא ומתכנן אותו ממש בצורה חשמלית. אוקיי? אז יש לי כאן את כל המערכות השונות, ואני יכול לבוא ולשחק עם איזה סוגי הפעלות אני רוצה. ברגע שאני מריץ את המודל שלי, אוקיי? אז אני, כמו שאמרתי, כל החלקים הפיזיקליים הם נוצרים בצורה אוטומטית מאחורי הקלעים, זה אומר גם המשוואות המכניות, אוקיי? וגם המשוואות החשמליות או משוואות ההפעלה. ואני יכול גם לבוא ולראות את זה בתלת מימד, לראות את הפרופיל שלי, האם באמת זה מתאים, האם המערכת שלי עובדת מהר מדי, לאט מדי, האם מה שבחרתי מתאים. אז זה לא רק nice to have, אלא לראות את זה שאכן מה שאני מצפה אני מקבל, אלא גם לנתח את זה לעומק מבחינת הערכים, למדל את זה נומינלית, ולהכניס אחרי זה רעידות, ולראות איך המערכת שלי מגיבה וכן הלאה. אוקיי, אז לסיום בהרצאה הזאת, אוקיי, אנחנו הכרנו פה בהתחלה את תהליך המודל בייס דיזיין, וראינו בעצם את הצורת עבודה איתו, אוקיי, אם זה לתכנן את המודל, לקשר אליו את הדרישות, לתכנן את המודל, לייצר מזה קוד ולבדוק ברמות שונות, ושוב, הכוונה פה מודל בייס דיזיין, שאם אני מוצא בעיות, אני חוזר למודל ובעצם עושה שם את השינויים ועושה את כל התהליך הזה בצורה איטרטיבית. אנחנו ראינו שאנחנו יכולים למדל את המערכת הפיזיקלית שלנו, את הפלן, בסביבה אחת, ולבצע אינטגרציה סימולטיבית בין תחומים שונים, כמו מכניקה, מערכות הפעלה, הידראוליקה. החלק השלישי בעצם שנגענו בו, ברגע שלנו את המערכת, ראינו שאנחנו יכולים לבצע יכולות נוספות, כמו אופטימיזציה או לתכנן מערכות בקרה. אוקיי, שגם פה ראינו את התהליך של של האופטימיזציה, שזה משתנה התכן, הגבולות שלהם, פונקציית המטרה ואת האלגוריתם שאנחנו רוצים ליישם. והחלק האחרון זה בעצם לייצר קוד ולבצע בדיקות ברמות שונות, אוקיי? אם זה סימולטיבי, סיל, פיל או היל. אנחנו התמקדנו בהרצאה הזאת בדיזיין עצמו, בעולם של רובוטיקה, לקחתי דוגמה מעולם של עולם תעופה, את האלירון, בעצם, אבל, ואנחנו התמקדנו בעצם בפלטפורם. אם אני מדבר על היום רוב העולם רוצים להפוך את הפיתוחים למערכות אוטונומיות. אוקיי, אנחנו התמקדנו בהרצאה הזאת בפלטפורם, אבל בעצם על אותן מערכות, שאת אותו תהליך אני יכול ליישם על מערכות אחרות כמו רובוטים אנושיים, כמו זרועות רובוטיות, רכבים אוטונומיים שנעים בתוך מבנים, מחוץ למבנים, מערכות בים, באוויר, ביבשה, אם זה רחפנים, אז אני יכול ליישם על זה אלגוריתמים נוספים. ברגע שיש לי את הפלטפורם, את המערכת עצמה, אני יכול להוסיף יכולות של חישה, יכולות של perception, הסנסינג, הכוונה החיישנים, perception זה תפיסה מול מה אני מתמודד, תכנון ובקרת מסלול, וקצת נגענו בקונקט, זה בעצם התממשקות לסימולטורים או ייצור קוד. אז תודה רבה לכם.